כן, חמודים. כן, בטח, אני מוכן. אפשר לצאת? החיים מלאים בסימני דרך. יש סימנים ברורים, ויש כאלה מורכבים. בחיים יש גם משימות. חלקן פשוטות, וחלקן מאתגרות. לפעמים אתה מגיע לצומת, ואתה צריך לקבל החלטה. האם ללכת בדרך הפשוטה והברורה? או אולי מתי בפעם האחרונה יצאת לטיול ירח? תגיד כמה שנים כבר לא צללת אל הים? מתי הלכת בשדה, כתבת איזה פרח? האם אתה זוכר איך אז צחקנו עם כולם? מתי בפעם האחרונה הצצת לשמיים? האם הקשבת לא מזמן לכל הציפורים? היש עוד באמתחתך חיוך תמים או שניים? זוכר איך בקולי קולות היינו אז שרים? אז בוא ונצא נצלול, נכתוב חיוך ודשא, נבדוק אם לא יבשו המפלים, אם השבילים עדיין שם. יש עוד המון ילדות, גם אם עבד הזמן, יש עוד שירים לכתוב, יש עוד את מי לאהוב. מתי שיחקת בכדור ולא בשביל הילד? תגיד כמה שנים כבר לא טיפסת על עצים? מתי לקחת פרי בשל, קילפת בידיים? האם אתה מוכן את התיבה לשבור לרסיסים? אז בוא ושחק תפס, קלף את הקירות, עזוב את הכל וצא, יש עוד מה לראות, יש עוד המון ילדות, גם אם עבד הזמן, יש עוד שירים לכתוב, יש עוד את מי לאהוב. זוכר הייתי ילד, חלפו כמה שנים, פרפרים שהיו רק אמש חזרו להיות גלמים. אז בוא ושב, ספר, דבר, מתח את הפנים, שכב על הגב, מחק את השנים. אז בוא ונצא נצלול, נכתוב חיוך ודשא, נבדוק אם לא יבשו המפלים, אם השבילים עדיין שם. יש עוד המון ילדות, גם אם עבד הזמן, יש עוד שירים לכתוב, יש עוד את מי לאהוב. בוא ושחק תפס, קלף את הקירות, עזוב את הכל וצא, יש עוד מה לראות, יש עוד המון ילדות, גם אם עבד הזמן, יש עוד שירים לכתוב, יש עוד את מי לאהוב.